הלאה, התרגיל הבא, בכלל הקומפלקס תרגילים הבא, מיועד בעיקר לנשים אחרי לידה, כאלו שסובלות ממה שנקרא carpal tunnel syndrome, וגם decar vein syndrome, שזה דלקות בגידים האלה, שזה אחד הטסטים שמאוד מכאיבים להם. אז אם באמת התרגיל הזה קשה, התרגיל הזה מעורר כאבים, המתיחה הזאת ככה מקפיצה, מרגישים ממש קופץ, התרגילים הבאים הם בדיוק בשביל זה. אז קודם כל, סטים של מתיחות. מתיחה ראשונה, מאוד עדינה, זה זו. כן? אנחנו מכניסים את היד בפנים ומותחים. אחרי זה אותו דבר, אותו דבר מפה. קצת למתוח את האזור הזה. מאוד מאוד עדין, 20 שניות לכל מתיחה. אותו דבר. אחת ושתיים. אנחנו רק רוצים קצת למתוח את האזור. אחרי שסיימנו מתיחות, אנחנו עוברים, אגב, מתיחה נוספת, שכחתי שהיא דומה מאוד לזו, היא פשוט עם היד פה. אחת, ומבפנים, תופסים קצת, ואחת. לא חזק מדי, זה לא עכשיו, זה לא זה, זה להגיע למקום של נוחות, ולהישאר שם 20 שניות. מבחינת תרגילים. פטיש, אנחנו רוצים ליצור כמו מחוגת הסיבוב המלא הזה. אז אנחנו מתחילים מהתנועה הזו, עושים 10 חזרות. אפשר לעשות את זה כשהיד מכופפת, ואז זה לא עובד מהכתף, אלא זה עובד רק מהמרפק ומהאמה והשורש כף היד. אחרי שסיימנו את הזווית הזו, אנחנו נרצה להשלים את הזווית, אז אנחנו נבוא מלמטה. 1, 2, בסדר? 10 חזרות. אחרי זה אנחנו רוצים אותו דבר במישור, מה שנקרא הסגיטלי, החיצי. זה. אז אנחנו מתחילים את זה שזה צמוד מפה. ופה עושים 10-15 חזרות, מביאים מלמטה ולמעלה ולמטה. אז אני חוזר מהר, אלה, אלה, אפשר צמוד, אפשר ישר, אלה, ומלמטה, אלה. פעם הבאה ניתן עוד תרגילים ועוד מתיחות.